קבלו את רועי. בבית הספר שלי יש 120 מורים. אוהבים ותומכים, הוראים וקרים. 36 מהם מחנכים. לפחות ככה הם קוראים לעצמם. חלקם באמת מנסים להתאים לכולם. אבל למרות מה שבחוק מותר, 36 תלמידים המורה פשוט מיותר. 36 מיותרים. 120 מורים שכל הזמן מדברים, או צועקים וקוראים, ואף פעם לא רואים את כולם. ובעצם זה סתם. אבל אחד הוא אחר, ואחר הוא אני, הם מלמדים. כן. אז איך תסבירו את זה שבקרב התלמידים, כללות הכי נפוצות הן הומו, אבי מסריח, אוטיסט או פסיכופת? אז אני אסביר. ככה זה כשמתייחסים לכל ילד לא מקובל כסוציומט, המתקשה כמטומטם וכפחדן לטעם. ואז כולם מתחילים לחשוב שיש משהו לא בסדר אצלם. שבעיה אצלכם, כן אתם, אלה שאומרים, תהיו נכבדים אליי כמו שאני אליכם, למרות שהם מרים. צועקים כל דקה, ואז קוראים לנו חברים. מלמדים קבלת האחר, אבל לא דעות של אחרים. 120 מורים. 120 מורים, מגילי 20 עד 80, שמעוניינים רק בחיים האישיים. ואחר כך מתפלאים שגורם המוות הגדול ביותר בקרב ילדים, מגילי 10 עד 20, הוא שהם פשוט מתאבדים. 120 מורים, שהם כולם שונים, אבל עם דעה דומה, שאותה הם לא משנים, ולא ישנו גם עוד 70 שנה. בתוך בתי הספר קבלים לנו דעות מותקות, קשות ורעות. 120 מורים ומורות. שנה, מוזרה ומשונה, שמצליחים בכל שנה להרוס בלי אפילו אף להניר לכמה מאות ילדים את העתיד. מוכרים לנו את הספר כדבר מושלם שנמצא בכל מקום, בגבעה, בהר ואפילו על שפת הים. אבל המציאות היא לא כמו בפיוט, ובית הספר הוא לא יצירת אומנות. ואם תרשו, אשמח לצטט לכם ציטוט שמסביר את זה בצורה הטובה ביותר. אלברט איינשטיין, שעליו בטח שמעתם המון, אמר פעם שכל אחד הוא גאון, אבל אם תשפוט דג על פי היכולת שלו לטפס על עץ, וחיה את כל חייו באמונה שהוא טיפש. כן, כן, במציאות כמו במציאות לא הכל מצץ. אבל במציאות כמו במציאות, הכל יכול להשתנות. אם רק נפסיק להאמין שזה לא יכול לקרות, ונפסיק להקשיב לאותם מורים ומורות, ונפקח את העיניים שבגללם היו סגורות. וזה נכון, לא. 120 מורים. 120 מורים שמצליחים בקלות להכפיש מיעוט אחר מיעוט ולהמשיך, כי בשבילם זה לא כזה סיפור, שזה אפילו די פשוט, להרוס לילד תמים את הילדות. זה נכון שמדי פעם יש מורה או מורה, אור באפלה, נווה מדבר באמצע השממה, אבל זה לא הרוב, והרוב מחנך שנאה ואפליה. אז אתם לא חושבים שהגיע הזמן לעשות מעשה? אני לא מבקש לפתוח את הים כמו משה, רק להרחיב קצת את הזאב מנסה, ולמען השם, זה לא כל כך קשה. אבל כדאי שאעצור, כי דיברתי מספיק, וכי הגיע הזמן שנעבור מעולם העתיק לעולם החדש. עולם שבו... עולם שבו פחות חשוב מה הגזע או הצבע, עולם שבו כולם, מכיל שנה ועד 107, התחילו מחדש את לימודם בנושא כיצד להיות בני אדם. כי איך אומרים, דרך ארץ קדמה לתורה, ורק ככה הם נחיה בחברה. נחיה כחברה. חברה שבה לומדים יותר שעות חינוך ומתמטיקה ומדברים אחד על השני עם כבוד ועם אתיקה. חברה שבה 120 מורים מקבלים משכורת טובה, כי בכל זאת העבודה שלהם מאוד מאוד חשובה. חברה שבה מורים באים כדי לחנך לפני הכל ולא צריכים לעבוד כל כך קשה רק כדי לאכול. חברה שמקבלים לעבודה רק מי שבאמת קשיר. חברה שבה אני אוכל לשיר. 120 מורים שלטובה משפיעים, ואני חייב להם חלק גדול מההצלחות שלי בחיים. קבלו את אלה! מי אנחנו בכלל? מה אנחנו בכלל? סתם נקודה קטנה בחלל, מאוד במשחק, אולי בחלום, סיוט, גיהנום, חסרי משמעות, העיקר לא למות, מטפסים בסולם בלי סוף. רק לא לעצור, לנשום ולשאוף. מי אנחנו בכלל? מה אנחנו בכלל? רצים על כדור כמו גר גלגל, רק להגיע להצלחה, לשום מטרה, בשנייה של לחשוב מה חשוב באמת. הניתוח הצליח. החולה מת. מי אנחנו בכלל? מה אנחנו בכלל? כולם רצים, כולם רודפים, הם צועקים ומתנגשים ומחצים.
הם מבקשים, מתחננים, הצלחה, להיות הכי גבוה, הכי חזק, הכי והכי והכי, הכי בעולם, יותר מכולם, להיות מושלם. מי אנחנו בכלל? מה אנחנו בכלל? סיבה? תכלית? מטרה? מה יוצא לי מזה? למה לי? זה משתלם? זה מקדם? הסבר הגיוני? משהו מוחשי? מאז ומתמיד? ככה זאת לא תשובה. רגע, בואו נעצור. בואו ניקח נשימה עמוקה. שהעולם יעצור מסתובב לדקה. למה ככה זאת לא תשובה? למה בא לי? זה מילה גסה. מי אמר שהפסגה טובה יותר? ולמה אני לא חרוץ מסטופר? למה אני צריכה לעבור את כל השלבים? ומה יקרה זה שאני אגיע לשם? לפסגה, לסוף המסלול, לתחנה הסופית, לבוס הגדול, ומה אז? אז יהיו לי חיים מושלמים, בלי פגמים, עם נסיכות וגמדים? את זה אף אחד לא יכול להבטיח לי. אז לפחות תנו לי לעשות את זה בדרך שלי. תנו לי לזרום, תנו לי לחוות, תנו ליהנות, תנו לחיות. ואל תדאגו, אני אגיע בסוף. אולי לא בדיוק לפי הכללים, בעיניי זה דווקא הופך את זה ליותר מרשים. למה אני לא יכול? כולם עושים את זה ורק אני מתקשה לגדול. מחפש באפלה, מתקשה לנשום. האם יום אחד גם אני אצא לאור היום? אמצא את עצמי, יפה, גדול ואהוב. אבל בינתיים אני כמו זחל וגולם, כמו ציפור בכלוב. מאחזר את עצמי וגם את כולם. אולי בכלל אין לי מקום בעולם. מחפש, מגשש, באפלה ולזחול. מרגיש כמו טובע בים הכחול. כן, בים, הרבה דגים יש שם. ואומרים לי שאף אחד לא מושלם. אבל אני לא רוצה להיות מושלם, רק רוצה להיות קיים בעולם. העולם הוא גדול ומלא מאומה, ואני מרגיש בתוכי מלחמה. אבל מי הלוחמים, הצדדים שרבים? אני לא יודע וגם לא מבין. כולם אומרים לי, זה ככה, זה דעתך. רגע, כולם אומרים לי, זה ככה, זה אתה. מנסים להשליך עליי את דעתם. אבל דעתם היא לא בהכרח דעתי. זה לא מי שאני באמיתי. די, אני כבר לא יכול. בוכה, כועס, לא מצליח לישון. בלילה יושב ומסתכל בשעון. רועד, אבל לא מקור. אני מסתכל במראה ורואה שם נער צעיר. נראה לא רע, אולי קצת יאיר. אבל מי הוא הנער? מי הוא בפנים? מה מסתתר שם בין הצללים? המבוגרים אומרים, אתה צעיר, לך תחיה את החיים. אבל איך אני חי אם אין לי פנים? רוצה לצאת ולצעוק, זה אני, מובן, אבל בעצם מי אני בכלל? אני רוצה כבר לדעת, לא יכול לחכות. מרגיש כאילו נסח עד אז יעבור. יש לי רצון את הכל לשבור. לדפוק את הראש בקיר ולעשות בו חור. רוצה, אני מקווה להשאיר את כל זה מאחור. לא אקדיש לזה יותר מחשבה. ואני לא אומר את זה מתוך גאווה. אני פשוט לא אחשוב על זה יותר. אתם מבינים מה אני אומר? תחמיאי לעצמך, אבל אל תתנסי. תדעי מה את שווה, אבל אל תאמרי שאת טובה. אל תשוויצי במה שאת משיגה. כי לא משנה כמה את מתאמצת, למישהו יהיה עצוב לשמוע שהצלח. כי לא זה יותר קשה. וכלפיו זה לא הוגן שתשוויצי. אל תבכי, תישארי חזקה. תלמדי לקבל ביקורת בונה. אל תקחי כל דבר שאומרים לך ללב. תתמודדי עם האמת, את לא מושלמת. אל תחשבי את עצמך מיוחדת או חכמה בגלל איזה מבחן בכיתה ב'. תמיד תעזרי לאחרים, גם כשהם לא עוזרים לעצמם. תמיד תנסי להישאר שמחה. כי זה מעודד את כולם. תהיי עצמך, אל תתייחסי למה שהם חושבים. את לא צריכה להיות כנה, רק אל תפגעי באחרים. ותעריכי אנשים, כי את לא יודעת מה עובר עליהם. ותשימי לב למי שסביבך, תהיי אכפתית. תלמדי לחרטט, גם אם את לא אוהבת לשקר. ולמה נפגעת אם לא אמרת כלום? The world is smiling to you, girl. So why are you so sad? ואני דווקא סבבה, החיים שלי תותים. אני בכלל לא עצבה. רק רציתי להזכיר שקצת קשה להיות ילדה שמחה. אמא שואלת, למה אתה מתוסכל? אני עונה, כי במקלט יש איזה משהו מקולקל. ואז נורא נדלקת ופתאום אני מבין, זה כפתור אחד קטן שהורס את החיים. כי אל מי זה מכוון?
אל קפסולה כמובן. ואני ממש לא רוצה ליצור פה איזה דרמה, אבל למה לעזאזל המציא אותו? למה? מי העצלן שהמציא כפתור שמגדיל אותיות במקום ללחוץ פשוט על שיפט ועל עוד אות? לדעתי, הבן אדם אידיוט. כן, אני יודע שזה מטומטם ולא בגדיל או עניין כזה גדול, אבל לפעמים זה פשוט מעצבן, כמו אח קטן שלא קיבל תשומת לב מאז אתמול. אז הנה דוגמה, וזו לא הפעם הראשונה, אז אולי אני קצת נסחף, אבל זה לא הכוונה, הוא פשוט כל כך מציק הבן. סליחה. אז עד שסוף סוף התיישבתי והתחלתי לעבוד, הכל באותיות גדולות ולא ניתן לשנות שפה בעזרת שיפט ועוד. אז כדי לפתור את הבעיה, אני נכנס להגדרות, ונסה גם שם לשנות את השפות. כמובן שלא מצליח, ולחצתי בטעות על התחול של המחשב. כן, אני כזה שרות. יופי, אז עכשיו ייקח שעה עד שהמחשב ישוב, ואני לא אספיק לסיים את המשימה עד מחר, וכן, זה חשוב. שלא לדבר על עוד מישהו שרוצה את המסך, ומין לא אחר, אלא האח, שגם הוא מצוברח כי היה לו יום פח ורק רוצה את המחשב. אז אני מפנה את מקומי, והוא עדיין ממשיך לבכות, מנסה להירגע ושוב נאנח, ואז הלכתי לעשות שיעורים בתנ"ך. יורד במדרגות, וכמובן אני מחליק בום, טרח, והכל בזכות מקש אחד מלוכלך. זה אמנם נשמע מוגזם, אך זה ממש ממש לא מבוים. באמת כל זה קרה בגלל כפתור אחד נורא. איפה הייתי? אה כן, שיעורים בתנ"ך. והכל מסתבך עם כל השופטים כמו יאיר ויפתח. מסתכל על השעה, וואי מאוחר, סוף כל סוף היום הזה נגמר. מתקלח, מצחצח ומתרסק על המיטה, בקול של חוותה. נרדם בן רגע ואז רואה פתאום את ההוא מקודם שעכשיו מופיע בחלום. ועכשיו גם בדמיון הוא עושה לי סיוטים. מקש אחד זעיר מבין המקשים. כי אל מי זה מכוון? אל קפסולה כמובן. צ'רלס דרווין, נגד האפיפיור. פייט! שלום, קוראים לי צ'רלס, במקצועי אני חוקר. עשיתי גם חלטורות, כרופא, וגם סופר. עבדתי גם ככומר, וגיליתי תעשייה, מלאת כסף, חכים ואגו. קוראים לכנסייה, מספרים סיפורים, קוראים לי ילדים קטנים, אם לא תעשו ככה וככה יבוא אלוהים, אבל אני לא מפחד, הוא לא יבוא לעולם. איך יכול לבוא משהו שלא קיים? אז עזבתי את הקאט, שמתחפשת לדת, ועשיתי כבר משהו עם החיים שלי, כי בי נימד. אז הלכתי וחקרתי וגיליתי את הקונסטרוקציה שמסבירה מאיפה באנו. קוראים לה אבולוציה. שלום, קוראים לי פרנציסקוס, ידוע גם כאפיפיור. עכשיו בוא נתחיל לדבר ברצינות, אחרי סיימנו עם החמור. נולדתי בארגנטינה, למשפחה ענייה. לא הפסקתי להאמין אפילו לשנייה. התחלתי כמורה בפסיכולוגיה, בספרות, התקדמתי ונהייתי החזק בנצרות. כל הדרך השתדלתי להאמין. מצוות לא להפר, שלא אסיים כמו דרווין הכופר. כי באחרית הימים הוא ילך לעזאזל. ככה זה כשלא מאמינים בהם. התחלתי למטה ועליתי למעלה מהר. ככה זה שאתה הכי פופולרי בעולם. מצטער. אני כופר? חתיכת מטומטם. אז מה הם מעריצים אותך בכל העולם? מעריצים אותך אנשים חלשים ונואשים שבמקום לעזור רק כסף אתם מבקשים. כן, שנייה. אנחנו מבקשים כסף. זאת הכלכלה. ובכל זאת, כל שנה עולה לנצחות המניה. אבל עזוב, אני אסביר לך, לא אין איזה סוף. להסביר על כלכלה, להוא שבא מהקוף. אני באתי מהקוף, וגם אתה, וגם הוא, וגם כל הציביליזציה. אז בוא אני אסביר לך רגע מה זו אבולוציה. זה האמת שזה די פשוט, לא צריך לחשוב המון. פשוט מסתכלים עליך ועל החבר'ה שלך ומבינים שהיה אדם קדמון. אני אדם קדמון, הסתכלת פעם במראה, תקעו לך כינים בזקן, נראה כמו איזה מאפרה. קודם תשקיע בעצמך ואז תטיף לאחרים, כי אם לא, תזהר, למה יש לי גב? קוראים לאלוהים. כבר סיכמנו את זה שהחבר שלך הוא למעלה דמיוני. אבל בוא נעזוב את זה עכשיו, זה לא רציני. טוב, צודק, זה לא רציני. עזוב, לא נתעסק במה שיהיה. אתה תאמין במה שבא לך, אני אאמין במה שבא לי. סיים על תיקו, ואיש איש באמונתו יחיה.